עוד שנייה אנחנו נדבר בעצם על הצד אחד של, של הסושי, כן, המאבק הסוני והשיעי. סושי. כמובן. ומה שאני רוצה שתבחינו בעצם, שבמאה ה-20 המאבק העיקרי היה בעצם בין המהפכנים לבין השמרנים, בין הנאצריסטים לבין אלה שהתנגדו. מי שהתנגד לו היו בעיקר המדינות השמרניות, שזה איראן וסעודיה. כשהיום אנחנו מדברים על החזרה של הציר השיעי והסוני, שזה כמובן, שזה גם, אני מניח שדוקטור קדר דיבר על זה, שזה בעצם סעודיה והמפרציות ומצרים אל מול איראן וגורותיה, נקרא לזה ככה. עכשיו בואו רגע נסתכל על המזרח התיכון של היום, זו תמונה מאוד ברורה ונוכל להבין מה שקורה. עכשיו כדי להבין את מה שקורה ומה שאנחנו רואים, אנחנו כמובן נצטרך להבין שהמזרח התיכון מלא בכמה ממדים וכמה רבדים, וננסה רגע להבין, וכמו שאמרתי, נתמקד על הסהר הראשי, ומה מה, מה קורה שם, ואיך הגענו לפה בעצם. הדבר ראשון, הסהר הראשי, אנחנו רואים אותו מחולק לכמה דמויות, מישהו מזהה את הפרצופים? יש לנו, נתחיל בקל יותר, פוטין, הוא נשיא רוסיה, מי שלא מכיר, בשאר אל-אסד, נשיא סוריה, הוא דוקטור לרופא עיניים, כן. זה חסן רוחני, הוא נשיא איראן, יש לנו את נסראללה. אגב, מישהו שם לב להבדל בין הכיסוי ראש של שני האחרונים? מישהו יודע מה ההבדל? לבן ושחור. לבן ושחור, זה לא סתם. כולכם לובשים ירוק מסיבה, מן הסתם. התרבושים האלה זה בעצם, התורבנים, נדייק, הם בעצם אומרים שהם אנשים שלמדו בבית המדרש, במדרסות, כן? ומי שיש לו תורבן שחום, הכוונה שהוא מיוחס לנביא מוחמד, הוא נקרא סעיד. אנחנו נראה גם את, ראינו, נראה גם בהמשך את חומני, המנהיג המהפכה בשחור, נראה גם את המנהיג העליון הנוכחי, המיורה שלו בשחור, אבל אנחנו רואים גם את עוד דמויות נוספות. אנחנו רואים אבל את חסן רוחני, הוא כן, מה שנקרא, למד קצת בעולם הישיבות, מה שנקרא, אבל לא, אבל לא מיוחס. בסדר, מתמודד עם זה. חגורה שחורה. איך? חגורה שחורה. חגורה שחורה, אהבתי, אהבתי את הכיוון.